אתה הכי אוהב בעבודה שלך? בעצם את כל התהליך. למעשה מההיכרות הראשונית עם הלקוח ועד להגשמת החזון שלו. האתגר העיקרי זה בעצם לענות על הצרכים של הלקוחות. We can't recommend Asaf Kara and his team highly enough. From start to finish, Asaf was totally dedicated to making sure every detail of the project was done right and worked closely with us every step of the way, offering many creative ideas and problem solving whenever needed. מקשים לו את החלום שבעצם הוא שם על השולחן. כשאני נותן ללקוח שלי את הקבלן, את אסף, אז אני יודע שהלקוח שלי יכול להיות רגוע. לקוחות שלי מוצאים קבלן שיהיה אמין, שלא ימרח אותם, שלא יבצע דברים שלא תקינים, או שלא יעמדו במבחן הזמן. ככה אני יכול להבטיח ללקוחות שלי שקט מוחלט, כשאני ממליץ על קבלן כמו זה. מה שנהניתי מהעבודה זה האיכות של העבודה, הגימורים. כל דבר עשוי בצורה מושלמת, ולא משאירים שום דבר למקרה, כל דבר מדויק במקום. עבודה פשוט שאפשר רק להתגאות בה. He was on site much of the time and closely supervised all the work. The workers and suppliers were brought were all top notch. The work progressed steadily and was completed on schedule. You go into a major house renovation with trepidation, having heard lots of horror stories, but this turned out to be a truly enjoyable experience. המוטו שלי בחיים זה בעצם ליצור מצב של הגשמת חלום של הלקוח. זה סוג של אומנות. זה תהליך שהוא גורם לך לסיפוק בסופו של דבר. אנשים באמת אכפתיים, רציניים, תקשורת מצוינת. לוקחים כל דבר לתשומת ליבם, מושלם. באמת, אני מאוד מבסוט מהעבודה איתם. We couldn't be happier with their beautiful results. Asaf is the best.